אבל בלב שלי את בין השירים. סלמיות על המזוודה, כבר ספרתי יבשות, אבל כשכן לי בטוח את עולה בכל הטיסות. או על הקיר, אבל הקור תמיד בהיר, לאן שלא אצא יש מסלול אחד חוזר. אפשר לעוף מסביב לעולם לחצות ימים, רק לשים גלגלי הזמן, אבל בכל סיבוב, בכל נימה, ללב נוחת בישראל. אפשר לרוץ אחרי כל חלום, עיר אחרת בכל יום ראשון, אבל כשנגמר המשחק הגדול אני חוזר אליי, חוזר אל החול, חוזר אל החול. שוק קטן, ריח קינמון, לשון זרה בבלי קולות, ואז עובר לי בזיכרון קפה שחור, 50 שכונות, כל גשר שאני חורצה, מזכיר לי גשר ליד הים, הבטחות שעשינו שקט, תטוס רחוק ותחזור בזמן. בול בדרכון, אבל השם שלך ראשון, לאן שלא אסע, יש רחוב אחד זה הבית שלך.